אנחנו מוצאים סריקה. אנחנו בהתקדמות איטית, אנחנו מוצאים הרבה אמל"ח במים במצב מסוכן. זה לוקח זמן כל סימון כזה וכל סימון מדויק של הנקודות. עד כה מצאנו טיל כתף, שני אפודים, מחסנית של קלאץ', רימון וזהו. נמצא תיק, שבתוך התיק זיהינו מטען אחד לפחות. קבלי מה שעשינו עכשיו, שחררנו את התיק מטענים השני שהיה קבור בחול, שחררנו אותו מהחול ואנחנו מתארגנים למשיכה שלו לחוף. התיק עכשיו עלה לחוף, אנחנו עושים זיהוי קצר מה יש בתוכו ואנחנו ממשיכים זריקות. לגבי התיק, זה תיק עם תחמושת, שני ברוסים סגורים, נשאר על החוף. תוך כדי הפלגה הבחנו בחפץ מתחת למים, נכנסנו עכשיו ראש, מדובר בסג מפונצ'רת, עומק 5 מטר, אנחנו נחזור לזה בגמר הסריקה. לא, אנחנו מצאנו במקומנו רשק של RPG, אנחנו מתכננים גם אותו להביא לחוף במשיכה לטיפול של סף. סובי, אני גם אעביר לכם תיעוד וגם תעבירו לו את ההודעה שזה נראה כמו מטען הטלה, כמו RPG שמכוונים להטלה, שתולים אותו בדרך כלל על רחפן.